ערב טוב לכולם, אנחנו לומדים הלכות תפילין ומזוזה בספר תורה, פרק ו'. אז אומר הרמב״ם, אתה רואה את המסך? עשרה תנאים, יש, איפה זה נעלם? קפץ למטה, הנה. עשרה תנאים יש, בבית, ואחר כך יתחייב הדר בו לעשות לו מזוזה. ואם חסר תנאי אחד מהם, פטור מן המזוזה. ואלו הם. קודם כל הגודל של הבית, שיהיו בו 400 על 400, שזה בדיוק 2 מטר, זה טיפה פחות מ-2 מטר, זה 1.96 מטר על 1.96 מטר, או יותר. זה הגודל המינימלי. בערך, בשבילנו זה 4 מטר, 2 על 2. ושתהיינה לו שתי מזוזות. בשביל להניח מזוזה, צריך שיהיה לך את המזוזה. ויהיה לו משקוף, ותהיה לו תקרה. ויהיו לו דלתות, ויהיה השאר גבוה 10 טפחים או יותר. זה טפח, משהו כמו, תלוי, שיטת רב חיים נוי, או חזוני, שאנחנו הולכים לפי רב חיים נוי, שזה הגודל של 6-7 סנטימטר, שלום רותם. אנחנו לומדים מתי מתחייבים במזוזה, צריך 10 תנאים בשביל להתחייב. ועכשיו הרמב"ם מונה את כל התנאים, הגודל של הבית מינימום 4x4, 2 מזוזות, משקוף, תקרה, דלתות, ושער גבוה 10 טפחים או יותר. ויהיה הבית חול, כלומר הוא ראוי למגורים, לחולין, לדבר חול, ולא בית כנסת או בית מקדש או משהו שהוא לא חול, ויהיה עשוי לדירת אדם, צריך להיות ראוי למגורים, ועשוי לדירת כבוד, שזה לא דבר מבוזה, ועשוי לדירת קבע. זהו 10 התנאים, וכמו שאמר הרמב"ם בתחילת הפרק, אם אחד מ10 התנאים האלה חסר, הבית פטור ממזוזה. בית שאין לו 4x4x400 פטור מן המזוזה. ואם יש בו כדי לרבע 400x400 בשווה, אף על פי שהוא עגול, או בעל 5 זוויות, ואין צריך לומר שאם היה אורכו יתר על רוחבו, ויש בו לרבע 400x400 חייב במזוזה. אז אנחנו מסתכלים על שטח, אפילו אם אחד הצדדים הוא לא 400, הוא 2 אמות, אז שתיים על ארבע, זה 16 אמות, אז 2x8 גם יכול להיות טוב. ואם יש לנו שטח עיגול, כלומר, הפאי של העיגול, השטח של העיגול, איך לעשות את זה, זה הקוטר של המשולש. כלומר, הקוטר של המשולש, אם בצורה עגולה יש לי את אותו שטח, של 4x4, אז גם זה מתחייב במזוזה. אומר הרמב"ם, שלום ברוך. אכסדרה. היי. אכסדרה זה מרפסת. והוא המקום שיש בו שטחה, הוא פתוח לצד אחד, אף על פי שיש לה שני פצימים ברוח רביעית, פטורה מן המזוזה. מה זה פצימים? פצימים זה כאילו שתי סימניות, קורות כאלה קטנים. למה? מפני שהפצימים להעמיד התקרה הם עשויים. זה כמו העמודים האלה שמחזיקים את התקרה. ולא משום מזוזות נעשו. אפשר להחשיב את זה למזוזה. וכן התקרה שאין לה כתלים, מה קורה אם יש לנו גג כזה, בלי אף קיר, אלא עומדת על עמודים, מכאן ומכאן, אף הפי שהיא כתבנית בית, פטורה לפי שאין לה מזוזות. אנחנו זוכרים את הבתים שהיו בונים בתל אביב על עמודים, והיה שטח גדול למטה, היו רק 4 עמודים, אבל והבית היה יושב באוויר, אז בחלק התחתון הזה אין צורך להעמיד מזוזה. המזוזות האלה לא נקראים מזוזות, פתחים שמתחייבים במזוזה. למה? כשאלו עמודים להעמיד התקרה הם עשויים. יש לי מטרה להחזיק את התקרה. בית שיש לו מזוזה מכאן ומכאן, וכיפה כמין קשת על שתי המזוזות, אנחנו מדברים על תקרה מקורה, במקום המשקוף,
אמר קשת. אם יש בגובה מזוזה 10 טפחים, כלומר עד שאתה מגיע למקום שהקשת מתחילה יש 10 טפחים או יותר, חייב במזוזה, לא צריך להיות מזוזה, ככה זה יכול להיות גם מזוזה בצורה מקורה. ואם יש בגובה מזוזה 10 טפחים, אין חייב במזוזה, ואם אין בהם 10 טפחים, כלומר עד שאתה מגיע לנקודה הזאת, המזוזה היא לא בגובה של 10 טפחים, זה מעט מאוד, אנחנו מדברים על 40 סנטימטר, אז הוא פטור מהמזוזה. בית שאין לו תקרה, פטור מן המזוזה. היה מקצתו מקורה או מקצתו אינו מקורה, יראה לי שאם היה קרוי כנגד הפתח שהוא חייב במזוזה, מעמידים את הטוב, אחר כך קובעים את המזוזה. שאלה איפה הגג נפסק. אם זה מהפתח הגג, אז יהיה חייב במזוזה. אם זה בחלק האחורי, וכשאתה נכנס לבית, אין תקרה שמה, אומר הרמב"ם, לא חייב במזוזה. הר הבית, הלשכות, העזרות, בתי כנסיות, בתי מדרשות, שאין בהם בדירה, פטורים לפי שם קודש. זה על התנאי שאמרנו, שיהיה הבית חול. מה קורה בבית כנסת שכפרים שהאורחים דרים בו? היו עושים, לא היה מקום להריח אורחים, ולא היה בכפרים מלוניות, או מוטלים, מה היו עושים? היו עושים חדר או שניים בתוך הבית כנסת על מנת להריח אורחים, אז שהאורחים דרים בו חייב במזוזה, כי זה מקום הרוי למגורים. וכן בית כנסת שכרכים, שזה הערים, אם היה בו בית דירה חייב. כל השערים שהיו במקדש לא היה למזוזות, חוץ משער ניקנור, שלפנים ממנו, חלק הפנימי, ושל לשכת פרהדרין. למה? מפני שהלשכה הזאת הייתה בדירה לכהן גדול בשבעת ימי הפרשה, אנחנו היינו מפרישים את כהן גדול, והוא היה צריך להישאר בעזרה, ואותו לשכת פרהדרין, כמו שכתוב במסכת יומא, היה משמש את הכהן גדול, ולכן שזה ראוי למגורים, לכן הוא חייב במזוזה. מה קורה בבית התבן, איפה שמחסינים את התפועה, או בית הבקר, איפה שהרפת? בית העיצים, בית האוצרות, פטורים מן המזוזה, מחסנים למיניהם, כל מיני מקומות שלא גרים בהם רק לאחסנה, פטורים מן המזוזה. שאני אמר, ביתך, ביתך המיוחד לך, פרט לאלה וכיוצא בהם, לפי כך רפת, שזה לפרות, הבקר שאנשים יושבות בה ומתקשטות בה, חייבות במזוזה. כלומר, היה עוד שימוש, אנשים היו משתמשות ברפת להתקשט. שער יש בייחוד לדירת אדם. ברגע שזה משמש לדירת אדם, ולא חייב להיות לשינה, אישה מתקשטת שמה, מתחייב במזוזה. בית שער, אקסדרה ומיופסת, והגינה והדיר פטורים מן המזוזה, מפני שאינם עשויים לדירה. יש באמת שאלה מאוד מעניינת, במרפסת, שאתה יוצא למרפסת מהדירה שלך, מכיוון שמרפסת פטורה מהמזוזה, השאלה על איזה צד מניחים את המזוזה. האם בצד ימין כשאתה יוצא, או בצד שמאל, זה כאילו שזה כניסה לבית. זה באמת מחלוקת גדולה. אני חושב שהרמב״ם, טוב, אני לא יודע אם הרמב״ם מתייחס לזה, אבל זה מחלוקת, ואיך שתנהג, יש שם לסמוך. אם היו בתים החייבים במזוזה פתוחים למקומות אלו, חייבים במזוזה. זה מה שדיברנו על נושא של למשל מרפסת שיוצאת מבית. לפיכר, אחד שערי חצירות ואחד שערי מבואות, מבואות זה כאילו הפסאז', ואחד שערי המדינות, שזה הכניסה לערים, כמו שיש לנו את בשער יפו למשל, זה אחד שערי מדינות, כניסה לעיר כזאת, לעיר עתיקה, והעירות, הכל חייבים במזוזה, למה? שערי הבתים החייבים מזוזה, פתוחים לתוכה. הרי יש מלא מלא בתים שנמצאים בתוך אותו אזור סגור. ולכן חייבים לאותו שער לשים מזוזה בכניסה לאותו עיר. אפילו 10 בתים, זה פתוח לזה וזה פתוח לזה, הוא רואה הפנימי חייב במזוזה, כולם חייבים, איזה רואו שער הפתוח מן הגינה לחצר חייב במזוזה. מה קורה השירותים, מקלחת? בית הכיסא או בית המרחץ או בית התפילה, ובית הבורסקי, בית הבורסקי זה המקום שמעבדים שם אורות,
וכיוצא בהם פטורים מן המזוזה לפי שאינם עשויים לדירת כבוד. פה יש בעיה שאולי כן עושים צרכים, אבל זה לא נחשב מקום כבוד. מקום בית הכיסא, לא קוראים לזה בית הכבוד, אסור לדבר בה, אבל זה לא מבחינת כבוד לשים בה מזוזה. סוכת חג. בחג הוא בית שבספינה, פטורים מן המזוזה לפי שאינם עשויים לדירת קבע. יש את הבדיחה הזאת שאחד בנה סוכה בארצות הברית, והוציאו לו צו סגירה, כי הוא בנה בלי היתר. אז הוא כתב להם שתוך שבוע מוריד את זה. שתי סוכות, ולכן הם לא עשויים לדירת קבע, ולכן הם פטורים מהמזוזה. שתי סוכות של יוצרים. זה יוצרים, כאילו אדם עושה סככה כזאת, סוכה כזאת, בשביל למכור סחורה בשוק או משהו כזה, זו לפנים מזו. החיצונה פטורה מן המזוזה לפי שאינה קבועה, לפי שאינה קבועה. החניות שבשווקים, שבשווקים פטורים מפני שאינם קבועים לדירה. אז עוד פעם, אחד התנאים לא מתקיים, ולכן נפטרים מהמזוזה. בית שיש לו פתחים הרבה. אף פי שאינו רגיל לצאת ולבוא אלא באחד מהם, חייב לעשות מזוזה בכל פתח פיתח. פתח. פתח קטן שבין בית לעלייה, חייב במזוזה. כלומר, אם יש מזוזות, יש משקוף, ראוי לדירה, מתחייב במזוזה. חדר שבבית, אפילו חדר בתוך חדר, חייב לעשות מזוזה על שער החדר הפנימי, ועל שער החדר החיצון, ועל שער הבית, שכולם עשויים לדירה וקבועים. פתח שבין בית המדרש, או בין בית הכנסת וביתו, אם הוא רגיל לצאת ולבוא באותו הפתח, אז הוא חייב במזוזה, כי הוא נכנס הביתה דרך אותו פתח. בפתח שבין שני בתים הולכים אחר הציר של הדלת, איפה הציר נמצא, שמה זה כאילו, שמה זה קובע לעניין המזוזה. מקום שהציר נראה עמו, שם קובעים את המזוזה. ואיכן קובעים את המזוזה? בתוך חלל של פתח בטפח הסמוך לחוץ, בתחילת שליש העליון של גובה השער. כלומר, אם יש לי קיר עבה, אז זה מה שיותר קרוב לחוץ, בטפח שסמוך לחוץ, ומבחינת הגובה, מהתקרה שליש למטה, או שני שליש מלמעלה. ואם כבר למעלה מזה קשירה, כלומר, אנחנו לא, איך אומרים, זה לא בדיוק בשני שליש של המשקוף, אם זה נגיד 70%, 75%, זה גם בסדר. והוא שירחיקנה מן המשקוף טפח, אסור שזה יהיה ממש בגובה הזה, אבל אם זה טפח מתחת ל... זה טפח אמרנו, אם זה טפח מתחת למשקוף, אז זה כשר. וצריך לקובע על ימין הנכנס, צד ימין, לבית. ואם כבר משמאל פסולה, הוא בית ששותפים חייב במזוזה. אפשר להפיל את זה, אתה תעשה, חייבים במזוזה. חייב אדם להיזהר במזוזה, למה? מפני שהיא חובת הכל תמיד. אמרנו בתחילת הפרק, זה לא מצוות עשה שהזמן רמם. נשים חייבות, קטנים חייבות. זה כמובן מתחייב רק על בית, כמו שאמרנו עכשיו, בית שמתחייב במזוזה. אבל זה חובה גדולה מכיוון שכולם חייבים בה, וכל זמן שיכנס ויצא, יפגע בייחוד השם, שמו של הקדוש ברוך הוא, ויזכור אהבתו ויאור משנתו ושגיותיו, באבלי הזמן. כלומר, רגע אחד, תעצור רגע, תחשוב, הנה, יש לך מזוזה, תנשק אותה. וידע שאין דבר העומד לעולם או לעולמי עולמים, אלא ידיעה צורה העולם. מיד הוא חוזר לדעתו והולך בדרכי מישרים. אז פה הרב נותן לו איזושהי סגולה, איזה דבר נחמד. אתה לא מרגיש מרוכז, אתה לא מרגיש כאילו אתה מתחרפן כזה, פשוט תיגש למזוזה ותן נשיקה. זה כבר ידע שאין דבר עומד לעולם, אלא ידיעת צור העולם. ומיד הוא חוזר לדעתו, כותב הרמב"ם, והולך בדרכי המישרים. אז אנשים, אפילו לא אנשים דתיים במיוחד, תמיד מקפידים לשים מזוזה ומנשקים את המזוזה. עצם העובדה שיש לך מזוזה ואתה יודע שידיעת צור העולם, כמו שכותב הרמב"ם. אמרו חכמים הראשיים, כל מי שיש לו תפילין בראשו, ובזרוע, ציצית בבידו, מזוזה בפתחו, מוחזק הוא שלא יחטה. יש לו מזכירים רבים, הוא רואה את הבגד, הוא רואה את הציצית, הוא רואה את הזה, הוא רואה שיש לו תפילים.
והמזוזה בפתחו מרוזק שהוא לא יחטא, שהרי יש לו מזכירים רבים, והן הם המלאכים. תקשיבו פה, הרמב״ם קובע שזה המלאכים. זה לא איזה בעל תפיים וזה שש תנפיים, לא, זה לא מלאכים. מלאכים זה פשוט מלשון לעשות מלאכה, לעשות פעולה, פעולה במוח, שאתה פשוט מיישר את הרוח שלך, שמצילים אותו מלאכתו, זה המלאכים, זה הפעולה, מלאכה, שנאמר, חונה מלאך השם סביב, ויראה ויחלצן, בריך חכמן הדסיין. מחר נמשיך, ברכות כתיבת ספר תורה, לילה טוב לכולם. ביי, צבי, אתה... צבי? כן, כן, רותם, מה את רוצה? אתה יכול לדבר קצת מחר על ה... מחר זה צום, לא? מחר זה י' ז' בתמוז, אנחנו ניתן שיעור על נושא י' ז' בתמוז. סבבה. להתראות. ביי. ביי.